שרון אמן, שלום לך. שלום אורית. טוב, היום על סדר היום אחד הנושאים המרגיזים, המעצבנים וגם הלא צודקים שאני חושבת שנתקלנו בהם בזמן האחרון. נכון, למערכת טיפול נמרץ הגיע בשבוע האחרון כמה וכמה תלונות של אנשים שטוענים שלבקר בבתי החולים הפך להיות עניין לעשירים בלבד. נאמר רק שבכל בתי החולים בארץ יש חניונים. רובם... את לא מדברת על הטיפול בבית החולים. לא מדברים על הטיפול. בהכרח. לא כן, בהכרח. וזה יכול להיות יקר, כן. נכון. לא מדברים רק על הטיפול, מדברים רק על הביקור. צריך לומר, רוב בתי החולים מחזיקים כמובן בחניון. כולם למעשה שייכים לבתי החולים, אבל רובם מופעלים על ידי קבלנים פרטיים. וכך למעשה כל אחד עושה דין לעצמו. צריך לומר שלפי הבדיקה שלנו עולה שלא רק הביקור בבית החולים הופך להיות עניין יקר, גם למאושפזים זה הופך להיות עסק יקר מדי. ולפנינו מקרה של יהושע מרלה, חולה בסרטן שמוצא את עצמו נאבק לא רק כנגד המחלה, אלא כנגד גם עושק החניונים. הנה. המצב, במיוחד לחולי הסרטן, המצב רוח הוא מאוד משפיע על ההחלמה. וכשאתה בא ולוקחים ממך כסף גדול על החנייה, לדעתי זה פוגע בהחלמה. 18 שקלים חנייה שאתה משלם, אחר כך בא הבן שלך לבקר אותך, עוד 18, ובא הבת שלך, עוד 18, ובא אשתך וחמתך וכן הלאה, זה סכומים אדירים, אתה מגיע לסכומי עתק. בית חולים מאיר, סידרו לי עם המחלקה האונקולוגית חנייה חינם, אני לא משלם חנייה. בבית חולים יחילוב, גם כן אחרי שביקשתי וכן הלאה, הבדיקה הולכת לוקחת 4 שעות, והייתי אמור לשלם 60 שקלים, אני במקום זה משלם 15. מחיר מיוחד שהמחלקה מסדרת. טוב, זה באמת עולה בבריאות. נכון, אז הוא נאבק ולכן הצליח לשלם פחות. אבל צריך לומר ביושר, משרד הבריאות הוציא תקנות לפני קצת יותר משנתיים, בהם הוא קבע פטור מדמי חנייה למטופלים במחלקת דיאליזה ואונקולוגיה, למי שנכנס ויוצא מבית החולים תוך 20 דקות, ולנכים. בפועל הדבר הזה לא מיושם בכלל בתי החולים, כי כמו שאמרנו, רובם מופעלים על ידי קבלנים פרטיים. נאמר יותר מזה, אין גם שקיפות. ברוב בתי החולים שתגיעי לחניונים, לא תראי שלטים עם התעריפים, לא תראי מי זכאי או לא זכאי לפטור. יותר מזה, גם הורים לפגים, לא בכל בתי החולים הם אכן יזכו לפטור מדמי חניה, וכידוע הורים לפגים נאלצים להגיע לפחות פעם ביום למשך חודש ימים. לפעמים הרבה יותר. אגב, אישה שיולדת והבן זוג שלה מגיע לבקר ויש ילדים בבית וצריכים לבוא ולחזור וככה, גם כל כניסה כזאת עולה כסף. נכון, עכשיו בואי נראה באמת את התעריפים בבתי החולים השונים. בבלינסון נשלם 25 שקלים ליום, ברמב"ם 20 שקלים ליום, הדסה הר הצופים 20 שקלים, שיבא 18 שקלים, הלל יפה 18 שקלים, בסורוקה נשלם 15 שקלים, ושימי לב לנתון הבא, באיכילוב 14 שקלים לשעה, כשהתעריף ליום 55 שקלים ליום. כלומר מי שגר בתל אביב. מה שנקרא התעלו על עצמם. ממש. כלומר מי שגר בתל אביב כנראה צריך לשלם יותר, וזה התעריף המקסימלי ליום, 55 שקלים. זה יקר מדי. נאמר ביושר שגם הכנסת התעסקה עם הסיפור הזה לא מעט פעמים, קבעו שאכן צריך להיות איזשהו מחיר מרבי ליום, אבל שלא יעלה על 15 שקלים. בפועל הדבר הזה עדיין לא מיושם. משרד הבריאות לא יוצר איזושהי תקנה אחת ברורה. נאמר יותר מזה, מרכז המחקר והמידע של הכנסת, גם הוא בדק את הנושא הזה, עשה סקר למעשה כמעט בכל בתי החולים לבדוק כמה נשלם בכל אחד מהם, והמליץ למשרד הבריאות ליצור איזשהו חוק אחיד. בפועל משרד הבריאות עדיין לא נוקט עמדה, אבל הנה לך חבר הכנסת אחד שלא מוכן לשבת בחיבוק ידיים ופועל לקראת הנושא, למען הנושא, הנה. יש תקנות, לא ממלאים אותן. אתה בא, החניון, אין שם שלט שמסביר לך מה הזכויות שלך, אם יש לך חולה שהוא כך וכך זמן, אם חולה, שום דבר לא ממלאים. הצעת חוק שתקבע בדיוק, ולכן גם קבענו 15 שקלים, מקסימום שאפשר לגבות על ביקור חולים. אנחנו צריכים על ידי החוק להביא לידיעתם שהחנייה זה כמו רנטגן, זה כמו ניתוח, זה חלק משירות שבית חולים נותן לאנשים שלו. אני אעמוד במגרשי חנייה של בתי חולים, אני אחתים אנשים, אני אסביר להם שפשוט מתעללים בהם, שעושים מהם צחוק, שאף אחד לא מתחשב בהם, שאנחנו לא מוכנים לסבול יותר. אני מאמין שבסופו של דבר הצעת החוק הזאת תעבור. טוב, אז השאלה כמובן איפה זה עומד ומתי תעבור. קודם כל, חבר הכנסת ביאסקי, מה שהוא לא אמר זה שהוא אכן הציע את החוק הזה. זה עלה בוועדת שרים לענייני חקיקה לפני כשבועיים.
החוק הזה נפל לצערנו הרב. זה לא חוק תקציבי, אז למה הוא נפל? נפל מכל מיני סיבות. סגן שר הבריאות ליצמן הבטיח לו שהוא מוכן לטפל בעניין, מוכן לעבוד למען הנושא הזה. כרגע עדיין אין שום דבר קונקרטי בפועל שיבטיח לנו האזרחים שנשלם פחות. צריך לומר שגם משרד הבריאות שהוא מגיב לנו היום, שוב פעם מפנים אותנו לתקנות, אומרים הנה הוצאנו תקנות. כמו שאמרנו, תקנות הן רק תקנות, לא חוק אחד אחיד, שלמעשה יוצר איזשהו אחידות בכלל בתי החולים, כך שיש בית חולים אחד שתקבלי פטור, אחד שלא תקבלי פטור, אחד שתשלמי יותר מדי, ככה זה קורה בפועל היום. שרון אמן, שווה לעקוב אחרי העניין הזה. אנחנו נעקוב.